טוב, כפי שכבר מאיר ציין במהלך הנסיעה שלנו וגם צחי, השקענו השנה בשני בתי ספר מתוך שיקולים מקצועיים, באמת אחד מהם בית ספר ציון גבר, שהוא נחשב בין בתי הספר הוותיקים ביותר, והשנה גם בחרנו להתמקד בו במהלך שהתחלנו בו בשנה שעברה, אבל בשיפוצי הקיץ נתנו את הדעת ללובי הזה שאתם עומדים בו. והרעיון הוא שיפוץ קיץ באוריינטציה של עיצוב מרחבי למידה בראייה פדגוגית. אוקיי? זאת אומרת, כמו שאתם רואים פה, החללים, הצבעים, נבחרו מאוד מאוד בקפידה. גובה הנישות מגבס בגובה תלמיד, יש לזה תורה אחת שלמה של עיצוב מרחבי למידה, ואנחנו החלטנו שאנחנו הולכים בקיץ הזה, צחי ואני, כמובן שנכנסה לפה מעצבת, שעובדת איתנו באגף החינוך, וזה יהיה בית הספר הראשון שאנחנו נתחיל את המהלך. כמובן בשנת הלימודים הבאה תיבנה תוכנית בבתי ספר נוספים, אבל זה הרעיון. בית ספר ימין הרצוג, בית ספר ציון גבר, כמו שציין מאיר, הוא בית ספר שצריך חיזוק בגין האוכלוסייה המורכבת שלו. הרעיון הוא באמת לחזק את בתי הספר שדרושים וטעונים בחיזוק. נעשות פה תוכניות פדגוגיות יפהפיות, גם בחינוך החברתי ערכי, גם בתחום העבודה עם הורים, גם בתחום המורכבות של האוכלוסייה. ואנחנו כמובן נעמוד לרשותה של המנהלת בית הספר כדי לאפשר את קיום המהלכים האלה ולאפשר לתלמידים האלה להגיע להישגים ולצמצם פערים. בית ספר גלים, כן, בית ספר גלים, מנהלת בית הספר שדרך אגב עושה עבודה מדהימה מהכוח הצעיר העולה והאיכותי. חשוב להדגיש את זה. חשוב להדגיש כי אנחנו רואים את זה גם בתוצאות, בממצאים, בשביעות הרצון. בית ספר גלים, כפי שאמרתי, נבנה בכמה חלקים. שזה השלב הראשון שאנחנו רואים אותו, החלק הדרומי, זה החלק הצפוני אם תרצו, ביניהם יש את כל מערכת ההצללה שהשקענו במאמץ. בית הספר הזה קיבל תקציבים של מעל למיליון וחצי שקל. זה בית ספר, זה בית ספר שהושקע בדיוק אמפיתיאטרון, ועכשיו השקענו מאחור כדי לתת לילדים מרחב, כי בסך הכל היה לנו מאוד מאוד חשוב המרחב, כולל המגרש ספורט למעלה שמיועד לילדי בית הספר. כמה תלמידים יהיו לך שנה הבאה? נכון, להיום 447. אז אמרתי מעל 400 ולא טעיתי. וכפי שסיפרתי לכם, בית הספר הולך, הוא הבית הספר הבא שיזכה לאולם ספורט על פי התוכניות הרב שנתיות שלנו. יש כאן דרך אגב מתכנן, שהוא מתכנן של עכשיו כזה חצי אקסטרה בגנדי, זה שתכנן את בית הספר. הייתה התלבטות אם הולכים עם הראש שלו, והחלטנו שהולכים עם הראש שלו כי הוא נתן פה בית ספר אחר. אנחנו מחטטים רגליים בדגש על הדוקטור גניאל ומירי וכל הצוות, אנחנו עובדים מאוד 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 קשה כדי לטפל בחוסרים, והשנה נקלטו כ-50 מורים.